מה קורה אנשים? אני תום הגיבור וברוכים הבאים לספירה לאחור לפוקימון סקארלט וויילט אשר הולכים לצאת עוד שבועיים בדיוק. עוד שבועיים בדיוק מתחילה ההרפתקה החדשה שלנו לפוקימון סקארלט וויילט. איזה הייפ, וואו, אני ממש מתרגש לדור 9, באמת וואו. אז כן, המשחקים האלו הולכים לצאת בעוד שבועיים בדיוק, ב-18 לנובמבר. אבל אני רוצה לדבר איתכם חברים היום על נושא מרכזי מאוד שאני חושב שצריך לדבר עליו, וזה הסיפור במשחקים האלו, שאני חושב שבמשחקי פוקימון זה חלק מאוד חשוב, הסיפור שאנחנו הולכים להיות לנו בהרפתקה, ומה הולך להיות הסיפור במשחקי הפוקימון האלו של פוקימון סקארלט וויילט. אז לפני שנתחיל חברים, יש לנו שלושה פוקימונים חדשים שאני רוצה לדבר עליהם, אשר לא דיברנו עליהם עדיין בספירה לאחור, ובואו נדבר עליהם. ובואו נקרא קצת יותר לפוקימונים האלו. פריגרף זה נורמל סייקק. בפריגרף יש לה שתי יכולות חדשות שנקראים ארמרטייל וצ'אצ'ו. ארמרטייל מגן מפריוריטי מוז, וצ'אצ'ו גורם לכם לאכול את הברי שכבר אכלתם בתור, בסוף התור. זאת אומרת שאם אכלתי כבר איזשהו, הפוקימון אכל כבר סיטרוס ברי, הוא אכל בסוף התור עוד פעם, אוקיי? זאת אומרת שכאילו אתם מקבלים שתי בריז בתור, סוג של יכולות מאוד מעניינות, פוקימון מאוד מעניין פריגרף, אני מאוד מעוניין לדעת עוד עליו, במיוחד מהסטטים שלו. אני חושב שיש לו ממש פוטנציאל להיות פוקימון מאוד טוב בהרבה צוותים. בלילבולט ראינו שהוא פוקימון של המנהיגת מכון החדשה שיש במחוז הזה, מנהיגת מכון חשמל שנקראת איינו. הוא פוקימון סוג חשמל בלבד. היכולות שלו זה אלקטרמורפסיס, שאני אדבר על זה, וסטטיק, שאנחנו מכירים שזה עושה פרלסיס לפעמים. אבל אלקטרמורפסיס יכול להיות מאוד מעניין, כי כל פעם שבלילבולט נפגע מאיזשהו מהלך, המהלך חשמל הבא שלו הולך להיות חזק יותר, והוא מקבל סוג של צ'ארג'. זאת אומרת שאם עכשיו עשיתם, פגעתם בבלילבולט, אוקיי? נגיד עשיתם עליו טאקל או משהו, whatever. המהלך חשמל הבא שלו, נגיד פנדרבולט, יהיה יותר חזק. אז שימו לב לזה חברים, זה הולך להיות אולי פוקימון מאוד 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 חזק, ואולי מאוד מאיים אם לא תשימו לב למה אתם עושים לו. אז באמת, אני חושב שהוא יהיה מאוד מעניין. פוקימון נוסף שחשפו זה גריברד, שזה פוקימון כלב, פיור גוסט טייפ, עם היכולת פיקאפ. ומה אני יכול להגיד עליו חוץ מזה שהוא נראה חמוד לאללה, וכאילו אולי האחד העיצובים היותר חמודים שראינו בפוקימון סקארלט וויילט, ויש מצב טוב מאוד שאני אשתמש בו במשחק שאני אשחק בפוקימון סקארלט וויילט, כי תראו אותו פשוט כלב כזה עם נר על הראש, כאילו מה, כאילו כזה חמוד, ואני ממש מתרגש כאילו אולי למצוא אותו כבר בסקארלט וויילט וגם להשתמש בו בצוות, זה הולך להיות מגניב. אבל חברים, בואו ניכנס לנושא שאני רוצה לדבר איתכם היום עליו בסרטון, וזה הסיפור של פוקימון סקארלט וויילט. פוקימון סקארלט וויילט, אתם יודעים שכאילו בכל פוקימון, משחק פוקימון יש איזשהו נושא מסוים, או סיפור. אז אני רוצה לדבר איתכם קצת אולי מה הנושא יהיה במשחקי פוקימון האלו. ומשהו שיש פעם ראשונה במשחקים האלו, במשחקי הפוקימון האלו, זה שפעם ראשונה יש לנו שתי פרופסורים בסיפור. בפוקימון סקארלט אתם תפגשו את הפרופסור איצאדה, ובפוקימון וויילט אתם תפגשו את הפרופסור טורו. מאוד מעניין אותי כאילו, מה יהיה התפקיד שלהם? אתם יודעים, חוץ מלתת לכם את הסטארטר שלכם, הם לבושים בסגנון, אם אתם רואים על סאדה קצת עתיק ועל טורו קצת יותר מודרני. מה כאילו חוץ מזה, מה הם חוקרים במחוז? לכל פרופסור יש איזשהו משהו שהוא מתמקצע בו. כאילו פרופסור אוק, אתם יודעים, זה הפוקידקס, אבל נראה לי פרופסור רואין, אם זה היה במחוז סינו, זה היה להתפתחויות. כל פרופסור נראה לי התמקצע באיזשהו משהו מסוים, ומעניין אותי אם סאדה וטורו פה הם סוג של חוכרים את העבר והעתיד של המחוז הזה. כי כמו שאתם רואים, הם סוג של, יש להם איזשהו נושא של עתיד ועבר בהם, ומאוד מעניין אותי מה, איך יהיה ההשפעה שלהם על הסיפור שלנו. כאילו סאדה כנראה, אתם יודעים, יכול להיות שיותר כזאת היא פרופסורית, יותר פרופסורית שקשורה לעבר, כאילו של פרדיה, ותורו יותר קשור לעתיד, כאילו הוא רוצה לדעת יותר מה, איך לשפר את העתיד, וסאדה אולי מה היה בעבר ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה. זה פעם ראשונה שאנחנו רואים איזשהו שתי פרופסורים במשחקים האלו, ואני מאוד מעוניין לדעת איך זה ישפיע על זה.
ולאן אנחנו נלך עם, ואיך הם ישפיעו פשוט להמשך של הסיפור הזה. ודבר הבא שאני רוצה לדבר עליו, ואמרתי שזה כנראה יהיה כנראה הנקודה המרכזית במשחקים האלו, סביר להניח שכנראה זה יהיה נקודה מאוד מרכזית, זה אגדים. אגדים במשחקי פוקימון תמיד יש להם איזושהי נקודה מרכזית בסיפור. אנחנו, אני אמרתי את זה מקודם על הפרופסורים גם, אבל אנחנו רואים גם בקוריידון ומיריידון שיש להם נושא של עבר ועתיד, אוקיי? קוראי גם זה עתיק, אוקיי, ביפנית, ומיראי זה, מיראי זה כאילו עתיד ביפנית. אז כאילו קוריידון כנראה הוא מייצג את העתיקות של המחוז, ומיריידון מראה לאן המחוז, כאילו העתיד שלו. עכשיו לדעתי זה לא יהיה כמו הסיפורים האלו שיש לנו שתי אגדים, אתם יודעים, שנלחמים אחד בשני להגן על הטריטוריה של השני, או על להגן על העיקרון של השני. אתם יודעים, גשם כמו קרדון וקיוגה שתמיד נלחמים נגד אחד מהשני. אני לא חושב שזה יהיה אחד מהסיפורים האלו, לא נראה לי לגמרי בכלל ולא. עכשיו שמעתי אמירות שהאמת שאומרים שקוריידון יכול להיות שזה מיריידון מעבר, ושאיכשהו שכללו את קוריידון. אני לא כל כך מאמין בתיאוריה הזאת, כי אני חושב שהם פוקימון נפרד ושכאילו הם קיימים ביחד במחוז הזה. אז כאילו התיאוריה שכאילו שאומרים שקוריידון זה פשוט מה שהיה פעם למיריידון, או שמיריידון הוא איזשהו שכלול של קוריידון מה... אתם יודעים למה אני מתכוון, אבל אני לא חושב שזה יקרה. אני חושב שפשוט יש אותם במחוז את שניהם, כמו שהיינו במשחקים קודמים כמו עם זאשיים וזמזנטה, שניהם קיימים. אבל זה יכול ללכת לכיוון הזה. אני גם רוצה מאוד לדעת למה אנחנו מקבלים מיריידון וקוריידון, תלוי בגרסה כמובן, כל כך מוקדם במשחק. אנחנו ראינו שאנחנו מקבלים קוריידון ומיריידון שאנחנו יכולים לרחוב עליהם משהו באמצע המשחק ככה, אני די בטוח שזה יהיה באמצע, לא בהתחלה של המשחק, שאנחנו יכולים לרכוב עליהם. האם יש לזה מישהו שנותן לנו גישה פוקימונים האלו, והאם איזשהו משהו בעבר איתם השתנה שהם עכשיו איכשהו משרתים את המחוז הזה כאילו בתור אופניים, אופנוע למאמנים? למרות שאנחנו רואים הרבה מאמני פוקימון במשחקים האלו שמשתמשים בפוקימון שנקרא סייקלזר. אנחנו הרבה אנשים שראו את סייקלזר אמרו הוא קשור למיריידון וקוריידון, יש לו איזשהו קשר אליהם. אותי מאוד מעניין לראות מה יקרה אם באמת יש איזשהו קשר שבין מיריידון וקוריידון. עכשיו גם היה פעם בעבר שפוקימון רגיל, כאילו אתם יודעים שלא ציפינו שהוא יתפתח לאגדים, יתפתח לאגדים הראשיים של המשחקים האלו, שבפוקימון סן ומון היה את נבי, אוקיי, או את קוסמוג, שיתפתח לאוק סולגלאו או לנונאלה, תלוי בגרסה שלכם. האם זה יהיה אותו דבר פה עם סייקלזר וקוריידון ומיריידון? האם הוא יתפתח אליהם? אנחנו רק נוכל לדעת ברגע שהמשחקים האלו ייצאו, אבל יש מאוד סיכוי שיש ביניהם איזשהו קשר, אבל יש גם סיכוי שלא. יש גם סיכוי מאוד שאין קשר, אבל אני מאמין שאולי יש. אני מאוד מאמין שיש. אנחנו נצטרך לדעת עוד על האגדים ואיך הם משפיעים על הסיפור, על הפוקימונים ועל הדמויות במהלך המשחק ובמהלך הסיפור. דרך אגב, אם אנחנו מדברים על האגדים גם, אני רוצה לדעת איך מיריידון וקוריידון האמת מתקשרים אולי לטרסטלייז, שזה המכניקת קרב החדשה שלנו במשחקים האלו. יש מצב שהם לא יהיו קשורים וזה פשוט, זה המכניקת קרב ואין קשר בין קוריידון למיריידון לדבר הזה, אבל היו משחקים שאולי באמת היו בקשר אתם יודעים למגה אבולושן. האמת מגה אבולושן לא היה זרניאס ואיברטל, לא היה להם יותר מדי קשר לזה בנושא שלהם. אבל אם אתם אולי זוכרים, בפוקימון סולד ושילד זאשיים וזמזנטה לא היו יכולים לעשות דיינמקס, הם הפוקימונים היחידים שלא היו יכולים לעשות, גם בנוסף לאיטרנטוס שלא היו יכולים לעשות דיינמקס. מעניין אותי אם יהיה איזשהו מגבלה או איזשהו משהו נוסף עם טרסטלייז איתם, שאולי או שימנע מהם לעשות טרסטלייז או שאולי יוסיף להם על זה משהו. מאוד מעניין לדעת איך הם באמת מתקשרים לטרסטלייז אולי. עכשיו כמובן שאני יודע שיש גם שלושה סיפורים נפרדים בפוקימון סקארלט וויילט, אני יכול לדבר על כל אחד מהם. יש לנו את האתגר המכונים, Path of Legends, שזה עם הטיטנים הענקיים, ויש לנו גם את סטארפול סטריט עם טים סטאר. אז קודם כל מהשלושה הסיפורים האלו, אתגר המכונים אנחנו נצטרך לדעת קצת יותר במשחק עצמו, כי עדיין אנחנו לא יודעים על כל המכונים עצמם.
Path of Legends, אנחנו, זה משהו חדש קצת, אבל אני רוצה האמת לדבר, האמת יותר ישיר לכיוון Team Star, אני חושב שאני רוצה קצת לדבר יותר עליהם, כי אני חושב שאולי בסיפור הזה יש איזשהו אולי יותר השפעה על, על כל המחוז עצמו ועל הסיפור של המחוז. Team Star, אם אתם רואים עליהם, הם די, כמו שראינו בטריילרים, כאילו הם הצוות הרשע, הם הצוות הרשע בסיפור. בכל משחק פוקימון בסיפור יש איזשהו צוות רשע, בגלל אני גם רוצה לדבר עליהם יותר. Team Star, אם אתם רואים, הם לא ממש רשעים, כאילו ילדים רעים כאלו שאתם יודעים, הם עושים בלגן וכאילו הם הילדים הרעים של הבית ספר ושכאילו הם פשוט כזה, אתם יודעים, חבורה כאלו של זה, אבל הם לא נראים צוות רע, הם מזכירים לי טיפה, אם אתם זוכרים, את Team Skull, והאמת גם את Team Yell, אבל יותר את Team Skull, האמת אני אגיד שהם לא בהכרח היו צוות רשע בסופו של דבר, כאילו הם היו רשע, הם היו גונבים פוקימונים לפעמים ואולי עושים קצת בלגן, אבל בסופו של דבר אם הייתם משחקים, אם שיחקתם בפוקימון Sun ו-Moon, אתם יודעים שהם לא בהכרח היו הנבלים הראשיים באותם משחקים, ויש מצב שאולי גם פה בפוקימון Scarlet ו-Violet Team Star לא באמת יהיו אולי הנבלים הראשיים הראשיים במשחקים האלו, כאילו יכול להיות שמישהו מניע אותם לעשות את ה... אתם יודעים, כל המחנים האלו שאנחנו צריכים ללכת ולהילחם בהם. אתם יודעים, יש גם את ה-Fire Squad שזה... יש להם כל מיני יחידות כאלו שאנחנו ראינו כבר, יש את ה-Fire Squad שמובנים על ידי מירה, זאת אומרת שיש איזשהו יחידות כמה בטים סטאר, אז יכול להיות שמישהו מעלם ממש איכשהו מניע אותם. אתם יודעים, אני חושב שאולי עוד הצוות הזה מאשר שאנחנו כאילו רואים כרגע, אנחנו לא יודעים מה המטרה שלהם, כאילו מה המטרה שלהם בזה שהם עושים בלגן, כאילו חוץ מלעשות את זה, מה המטרה שלכם חבר'ה, מה האנד גול שלכם, כאילו לאן אתם חותרים? יכול להיות שהם פשוט באמת אין להם איזושהי מטרה ופשוט הם שם בשביל לעשות כל מיני שטויות, ויש מישהו אחר שנותן להם פקודות מלמעלה, וזה אולי יהיה הנבל הראשי במשחק, שאותי מאוד מעניין לדעת כאילו מי זה יהיה. ואנחנו דיברנו גם על נושא של עבר בעתיד, אז מי שזה לא יהיה הנבל הראשי, אוקיי, בסיפור הזה, יכול להיות שיהיה לו איזשהו אג'נדה, אוקיי, לכיוון של העתיד והעבר של המחוז, כאילו אנחנו דיברנו על העבר והעתיד, אבל אם אתה נבל רשע במחוז שאתם יודעים יש אגדים, והאגדים לפעמים גם לוקחים חלק בסיפור של הצוות הרשע, לרוב גם, האם יש לטים סטאר או למי שמעל טים סטאר איזושהי מטרה לתפוס את פוקימונים האגדים, קוריידון ומיריידון, כדי לשנות משהו במחוז הזה? וגם אנחנו רוצים לדעת מה באמת יהיו הכוחות האלו של קוריידון ומיריידון, כאילו אתם פוקימונים אגדים, ולרוב לפוקימונים אגדים יש כוחות, כאילו אתם יודעים, על זמן, על מרחב, על על כל מיני נושאים בעולם הפוקימון, אתם יודעים, על על הים, על אני נותן פשוט נושאים פה, אני פשוט לפעמים כאילו פוקימונים אגדיים אחראים על משהו, אז על מה אחראים קוריידון ומיריידון פה, כאילו באמת אנחנו לא יודעים ממש הרבה גם על אגדים עד עכשיו, כאילו אנחנו יודעים שמה הנושא שלהם כנראה יהיה, אבל על מה הם יהיו אחראים במחוז אנחנו לא יודעים, אבל מה שזה לא יהיה, כנראה יהיה לזה איזשהו משהו שהנבל הראשי או הצוות הרשע במשחק, אוקיי? ירצה את זה פשוט, פשוט ירצה את זה וירצה לקחת את זה לטובתם. יכול להיות שגם אולי יהיה פוקימון שלישי, כמו שעשו עם איטרנטוס, שאנחנו עדיין לא יודעים עליו האמת, כאילו אתם יודעים, כמו שהיה צורה זאשין וזמזנטה, ורק אחר כך ידענו שיש איטרנטוס, שהוא סוג של שימש את טים... האמת לא טים, זה היה יותר צ'רמן רוז שהשתמש בו לרעה במחוז גלר, אבל יכול להיות שזה יקרה עוד פעם, אולי, אני לא יודע, אבל אנחנו עדיין צריכים לראות על מה קצת יותר מיריידון וקוריידון אחראים גם, וכדי לדעת איך אולי הם יתקשרו גם אחר כך לצוות רשע, או איך צוות רשע ירצה אולי להשתמש בהם. ודבר אחרון שאני רוצה לדבר זה הנושא המרכזי של המשחקים לפוקימון סקארלט וויילט, ואני אמרתי את זה כבר הרבה פעמים בסרטון הזה, זה הנושא המרכזי של המשחקים, והנושא המרכזי כנראה יהיה עבר ועתיד, מסורת לטכנולוגיה, ואנחנו רואים את זה כמו שאמרתי באגדים, בפרופסורים,
וזה מרגיש שפשוט אנחנו הולכים לכיוון הזה. אנחנו הולכים לכיוון של נושא מרכזי שזה כאילו יהיה עבר ועתיד, וכאילו מה היה בעבר של פלדיה לעומת מה היה בעתיד של פלדיה, וכאילו כנראה בוויולט מן הסתם שזה כנראה המשחק שמיריידו נמצא בו שהוא הפוקימון של העתיד, אנחנו נתמקד יותר כנראה לכיוון העתיד של פלדיה, ובסקארלט אנחנו נתקדם יותר לכיוון מה שהיה. עכשיו עבר ועתיד שחושבים על זה, יש על זה הרבה השפעות יכול להיות על סיפור, כאילו סאדה כנראה אולי, אתם יודעים, אולי תנסה איכשהו, אולי המטרה של הסיפור במשחקים האלו תהיה שונה לפי הגרסה, כאילו אולי השחקן בסקארלט ינסה לדעת קצת יותר על העבר של המחוז, ובוויולט נצטרך לדעת קצת יותר על העתיד כדי לעזור במשהו, כדי להציל משהו. אז אם אנחנו באמת מדברים על נושא של העבר והעתיד, יכול להיות שלפרופסורים יהיה משימות לשחקן, לנו, שם לגבי עבר ועתיד. יכול להיות שסאדה תרצה שאנחנו נחקור בשבילה איזה משהו מהעבר, או שנביא לו איזשהו דבר שיעזור לה יותר בחקר שלה, ואולי תורו ירצה שנביא לו איזשהו דברים שיעזור לו גם במחקר שלו לגבי העתיד. אנחנו, אמרתי, זה כאילו אנחנו רואים את זה בכל כך הרבה דברים בפרופסורים, אז מן הסתם שיש מצב שזה מה שהם יחקרו, יש מצב שהם לא חוקרים את זה בכלל, אבל אני באמת חושב ומאמין מאוד שזה הכיוון לאן שהפרופסורים האלו הולכים עם המחקר שלהם, משהו לא יהיה. ויכול להיות מאוד גם שהמחקר הזה, ומאוד סביר מאוד גם להגיד, שהמחקר הזה של הפרופסורים יהיה קשור איכשהו לקוריידון ומיריידון. פוקימונים שמבוצסים לעבר ועתיד. במחקרים של פרופסורים יש מצב מאוד שהם רוצים לדעת יותר או על העבר או על העתיד של המחוז. אז מה יותר טוב מלחקור פוקימונים אגדיים שקשורים לאותם, לדבר הזה בדיוק של מחוז פלדיה. שמביא אותי עמד לנקודה הבאה, מי יכול להיות באמת הנבל הראשי פה? אני דיברתי על אולי כאילו על הצוות הרשע שזה אולי טים סטאר, אבל כנראה שזה גם לא יכול להיות כאילו כמו שראינו עם טים סקול, אבל מי יכול להיות פה הנבל הראשי באמת? האם זה יכול להיות פרופסורים שאולי מנסים איכשהו, לא יודעים, אני אמרתי שיש להם איזשהו נושא של עבר ועתיד בהם, אולי מנסים איכשהו לשנות את העתיד או העבר לטובתם? עוד דמות שהאמת שלא דיברתי עליה זה מנהל בית הספר, אני לא יודע למה חושבים שהוא יכול להיות הנבל הראשי במשחקים האלו, אולי בגלל שהוא קצת נראה קצת יותר שקט כזה, ואתם יודעים, דמויות שהן שקטות לפעמים יכולים פשוט זה, יכול להיות אולי זה הצ'ר וומן, שכאילו אתם זוכרים היה לנו צ'ר מן בסורד ושילד, שאחר כך קיבל קצת סיבור והחליט לעשות קצת בלאגן בגלר, וכנראה המנהיג של צוות כוכב או סטאר, צוות סטאר. אבל מי שזה לא יהיה, מי שזה לא יהיה הנבל הזה, כנראה מאוד שיש לו איזושהי אג'נדה לגבי העתיד או העבר או מסורת או טכנולוגיה של המחוז. אם זה לשנות את זה, אם זה להפוך את זה למשהו אחר לגמרי, יהיה לזה איזושהי השפעה על המטרה של הדמויות, וכנראה על ההשפעה של הנבל הראשי שאנחנו עדיין לא יודעים מי הוא במשחקים האלה. אם דיברנו גם על נושא של עבר ועתיד, היה לנו את פוקימון לג'נדס ארקיוס, שאנחנו יודעים שאיסויין, זורק, לפי מה שראינו בטריילר הראשון למשחקים האלו, נמצא במשחק. זאת אומרת שכנראה יהיה עוד אולי פוקימוני איסוי, וכנראה גם התפתחויות. אבל אני רוצה לדעת איך באמת פוקימון סקארלט וויולט מתקשר לפוקימונים האלו מפוקימון לג'נדס ארקיוס, מאיסוי, כי אם אתם לא יודעים את הסיפור בלג'נדס ארקיוס, הוא נמצא בעבר שמחוז סינו, שהיה אז נקרא מחוז עיסוי, ואני רוצה לדעת כאילו איך הם הצליחו להביא פוקימונים מעבר שהיו רק בעיסוי, רק בעבר של עיסוי, שהיה סינו, לעתיד, איך הם הצליחו לעשות את זה? כאילו, אנחנו צריכים לדעת איך הם הצליחו לעשות את זה, איך אנחנו יכולים לקבל עיסוי עם זורק, אני יודע שאנחנו כנראה נקבל את זה דרך הום, או דרך משהו אחר, אבל אני רוצה לדעת, אולי כנראה יש לנו קשר בין הפוקימוני עיסוי שהיו בעבר ולא ראינו אותם כנראה ולא קיימים בעתיד, בגלל שכנראה הם נכחדו בעיסוי בעבר, אבל איך הם קיימים בפרדיה?
אז כאילו אולי פרדיה זה באמת אדמה או מחוז שבאמת מביא את העתיד, את העבר והעתיד ביחד. כאילו אנחנו מקבלים פוקימונים מהעבר שמביאים אותם לעתיד, אז כאילו אתם מבינים למה אני מתכוון? אותי מאוד מעניין לדעת אם הם יעשו איזשהו משהו עם הפוקימונים האלו, כי אני חושב שזה אפשרות שבאמת לא כדאי לנו לפספס להסביר לנו גם מה הפוקימונים האלו. אבל בכללי אני חושב שאם זה באמת יהיה הנושא המרכזי, זה יהיה נושא מאוד מעניין לדבר עליו. ידעים, אנחנו תמיד רוצים לדעת עוד על המחוז של פוקימון, על המחוזות של פוקימון שאנחנו יוצאים עליהם. אנחנו רוצים לדעת מה היה בהם, מה יהיה בהם, וכאילו נושא של עבר ומסורת, טכנולוגיה, עתיד במחוז שאנחנו לא מכירים בכלל אפילו, זה פעם ראשונה שאנחנו נהיה בו. אני חושב שיהיה בו הרבה אפשרויות להכיר את המחוז הזה יותר טוב ולדעת מה היה שם, ואנחנו מתקדמים איתו. וזה כנראה, אני חושב שיש פה פוטנציאל לסיפור מאוד מאוד מעניין. אוקיי, לפני שנסיים חברים, אני רק רוצה להגיד קצת סליחה שהסרטון הזה של הספירה לאחור לקח קצת זמן לארוך ולהגיע. בזמן האחרון יש לי קצת עיסוקים אחרים חוץ מהסרטונים, אבל הדאגה, אני משתדל מאוד להוציא את הסרטונים בזמן הנכון ובעת הנכונה שכולכם תוכלו ליהנות. ואל תדאגו, כמובן שברגע שפוקימון סקארלט וויילט ייצאו, אני כמובן שאשחק כאן בשידורים, בסרטונים, ותהיו בטוחים שיהיה תוכן המשחקים האלו, כי אני ממש ממש מתרגש לדור 9. וזהו זה חברים, זהו הסרטון ספירה לאחור האחרון שאני אעשה לפני ההשקה של המשחקים האלו. יהיה לי עוד סרטון לפני ההשקה של פוקימון סקארלט וויילט, אבל כן, כמו שאמרתי, זה הסרטון ספירה לאחור האחרון. אני רוצה להגיד לכם חבר'ה, תודה רבה שצפיתם בסרטונים האלו, אני באמת היה לי כיף לעשות אותם ולהכין אותם. ואנחנו נתראה חברים בהשקה החגיגית של פוקימון סקארלט וויילט בניטנדו ישראל, עוד שבועיים בדיוק. פוקימון סקארלט וויילט מגיע, איזה הייפ, יואו, איזה דרך עברנו. אני ממש מתרגש לדור 9 חברים, זה הולך להיות ממש מגניב, ואנחנו נתראה שם בהשקה החגיגית של פוקימון סקארלט וויילט. ושיהיה לכם המשך יום נעים, ויאללה ביי.